טוב, חברים, מצאתם אנגלו, אז בואו נתארגן לבי, כאילו למסעדה. אוקיי, הכל במסעדה, אז אמא שקנתה לי את עוד מה זה? דרכים. והתארגנתי הכל. עכשיו בוא נשים עכשיו בלך לארגן תיק. זה כבר תיק קטן של דברים, אבל אני לא אקח אותו. זה כאן, אבל לא אקח אותו. וואו, זה מפה עליי, נכון? אנחנו הולכים לבי היום, אז אני אקח איתי את האודם. אני אקח איתי את האודם, אני לא יודעת למה. אני אקח את האודם. הולך בא לי לשים סוסים. וואי, סתכלו. איזה דבר. אוקיי, אני אשים כאן את זה. אני אשים את המשקפיים שלי, לא יודעת למה. ובוא נלך לשים את רוח. בוא נלך לשים את הטלפון הקל. לא אפשר. תמיד אני שמה משהו. לא זוכרת. היה לי את זה הרגע בראש, אבל שכחתי את זה מיד. וואי, מה רציתי? זה מתקתק אותי. רגע, אני אביא את זה. חכו. לא יודעת, משהו מהתיק הזה נראה לי. רציתי. בוא ניקח כאלה גומיה, כחון. בוא ניקח אוזניות. אוי, אוזניות. והנה אוזניות, שמתי פה. נסגור. בושם חייב. סיימתי? בוא נכנס לנעליים. וואי, נראית מוש. יש אני הולכת לשופינג. טוב, מה אני עושה? כמו עקבים כאלו חמודים. לא יודעת למה. לא, אולי נשים את הרוח הזה. זהו, אני לא יודעת איפה. הוא פה. טוב, עשיתי לכם פעם שעברה שופינג שקניתי את זה מאליאקספרס. בוא נשים אותם. וואי, נשים עכשיו. כן. אני אראה לכם שגם עושים והכל ואוכלים ומה אני ממזמינה. אם אתם שואלים מה אני ממזמינה, אנחנו על הבר, אוקיי? אז אני מוכנה 100%. מוכנה, הנה אחותי הקטנה. לשלם. תמיד מחייכת בסרטונים, אני אוהבת. חייך, אוקיי. אבא, אני אביא לך סיגריה. להביא? לא? אוקיי, אני אראה. מה שאני מזמינה פה, כאילו בי, במסעדה, אני הולכת להזמין המבורגר צ'יפס של הגדולים. מה נראה לכם שאני קטנה? אני כבר לא בת 3, אני כבר מיקה גדולה. לא תמיד פעם היו קוראים לי מיקה קטנה, עכשיו אני גדולה. אוקיי, בשביל לא לאכול עכשיו טוב, אז אני קוראת עכשיו טיב בריאות, שזה הכי טעים והכי בריא עם תמלות,
כמו שאתם יודעים, אני מתעללת, אמנותית, אז דברי, וואי, לא יקרה. אז עכשיו כולם מתארגנים. הנה, אחותי הקטנה פה בלול שלה. הנה, אמא שלי מתארגנת, אמא. תראי להם. הנה גם אמא שלי מתארגנת כאן במראה. והנה אבא שלי. אבא. אבא שלי גם מתארגן. כולם מתארגנים עכשיו. אני לא חושבת שאני עושה את המשקפיים. לא משנה לי מקרה שאני לא אוהבת אותי. תמיד אני לא רואה פה. אני לא רואה. תגידי שם את הדלת. אוקיי. פה? לא, החלון. עכשיו אנחנו יוצאים לדרך. אתם יודעים מה זה שחטה בכלל? סליחה. שחרר את הכלבה שלי. בגלל שהיו לי חברות. כאילו חברות, כן. אבל אני באה איתך, לאוטו. טוב רגע, בוא נשחרר את הכלבה שלי. מוכנה קוקי? 1, 2, 3. כל הכבוד. מה אתה סוגר לי? כולו. טוב, אני לא מצליחה לפתוח. יש לי מלא דברים בידיים, אני לא מצליחה לפתוח. אבא שלי חושב שהוא בית מלון שאנחנו... וואי, איך רואים אותי עם משקיע? וואו, נכון יפה. העיניים שלי זוהרות. בגלל אני גם ירוקה וגם כחולה. מי שלא רואה אותי בעיניים טוב, אז בגלל השמש, אז העיניים שלי הופכות להיות יפות. בגלל יש לי גם, אם אתם רואות, חום, וגם... אבא, תפתח לי. פתח. אבא, תפתח לי. אז יש לי גם חום וגם ירוק. אתם לא יודעים. אבא, תפתח לי. יש כאן חבל חמוד. חושבים וואי, חם כאן באוטו. מה זה האוטו הזה? קשה הדלקת. חמי. אז פה. אני יושבת כרגיל על לא פוסטר, אבל אני לא יושבת על פוסטר. אוקיי, סתם, נראה לכם שאני יושבת על פוסטר? כן, אני יושבת על פוסטר. נראה לכם זה שחותי, פוסטר הזה. פוסטר, כאילו אני פוסטר. אוקיי. אודם שלי, אחותי לוקחת לי כל הזמן. באמת, מה? היא כאילו גונבת דברים. די, כל פעם לוקחת לי את האודם, וואי. איזה גנבת. וואי. בוא נשב. וואי, אוף מכאן. אופו מכאן. אני אראה לכם גדולה, אבל אני לא גדולה. לא. לא כדאי לכם לראות. זה יהיה לכם רע. אני לא יכולה לראות את זה בגלל אני עושה את זה בפה. בוא נראה אם אני צריכה בכלל בעזרה. בואו. איי. הנה, עכשיו תסתכלו, העיניים שלי יהיו יפות, תסתכלו. וואי, בחזור יהיה לי. רגע, אני לא מצליחה להסתכל לכם כשמש. נראה אם יש חזרה. התארגנתי ממש פרנק. משם. אני לא יכולה לקחת את אחותי הקטנה. יצאנו?
כבר כולם מחכים לך. הוא הולך רגע לעשן והוא כבר... שאת תגיעי, הוא כבר יהיה באותו. בוא נחפש את המסגן, טלוויזיה, או מיה. אם לא הבנתם מטיים, בכל הסרטונים שראיתם את אחותי, אז קוראים לה מיה. אם מישהו שלא הבין, קוראים לי מיה. סתם לא קוראים לי מיה, קוראים לי מיקה, וואי. אמא שתמיד מבלבלת בשתינו, וגם אני מבלבלת בשתינו. ביטי חבוטתה. זהו. רק לחבוט כאן טוב. אוי. טוב. וידעתי את זה כבר. נביא לה כל כך לצד שלי אוכל. אני תמיד מביאה לה. זה כאילו בפח האוכל שלה. תסתכלו. קטע. תגלו את זה. אוקיי, בואי. בוא נראה אם כשנחזור, בוא נראה אם תסיים. גם יהיה חלק 2 אם אתם לא יודעים. חלק 1, בואו נראה אם יהיה חלק 2. וואי. יש אותים. עכשיו תסתכלו את העיניים שלי. רואים? אני כאילו נראית ככה סינית, אבל לא. זה לא סינית, תסתכלו. רואים? אני כאילו נראית לכם סינית, אבל לא. קטע? כאילו, ממש משם, אבל ממש בא מפה. טובים. הרגשתי שבלי למים, הבקבוק ריק. אופסי. טובים, נכנסתי לאוטו. נחזיק קטן. תגידי שלום. היא תמיד מחייכת בסרטונים. אם אתם לא שמים לב, אז כן, היא מחייכת. נשים לה קריין. מישהו שיראה בין השרניים שלי מי המתנדב. אני אומרת, מה אתם אומרים זה? אם כן, אז צדקתם. זה מה, קלטתי עכשיו? אנחנו עוד חודש וחצי צריכים לעבור. אנחנו אפילו יודעים לאן. לא שגם עדיין דירה, לא יודעים לאן. שגם התקופה שלנו בחודש, שבועיים אנחנו לא עובדים. אני אראה לכם, כאילו לא יכול לראות, אבל שים לדרך. תביני, הגעתי, כאילו אני בחניה. עכשיו אני חכה לאמא שלי שתכנה. אתם רואים? עכשיו אנחנו מחכים שהיא תכנה. והולכים איזה כיף, אני גובעת. לא מאמינים, אני גובעת ברעב. אני גובעת. לא, אני גובעת הרבה. אבל לאן אתה הולך לשם? אני הולכת לשם. כן. למה היא לא הולכה בלחינה?
זה כולו, גם כולו. אבא שלי נכה, אז יש סיבה. טוב, יאללה, הגענו. יש לי עכשיו יצא מהאוטו. אוף, אני כבופה. וואי, לוקח לאמא שלי זמן. אני רואה אותי 2. וואי, אתם לא רואים אותי בגלל. מה? אופ. עכשיו האוטו באחרון. נראה לי מביאים המבורגר. בואו לחלק 2, זה מספיק.